גדלתי פה, ואני זוכר תקופות שהייתה השקעה בחינוך, שהייתה השקעה בקהילה, בחברה, ברווחה. התקופה הזאת צריכה לחזור. חשוב לי שתהיה הנהגה שרואה את כל המגזרים ומתייחסת באופן שווה לכולם. אני הולך להצביע לפלורה שושן וסיעתה, סיעת המחנה הממלכתי, למען השמירה על איכות הסביבה. אני בוחרת בפלורה, נדב ועליזה, כי מה שאני הייתי רוצה לראות במצפה זה חבורה במועצה שיכולה להכיל את כל הגוונים, את כל הקהילות, בלי להפריד ובלי להדיר אף קהילה. אז אני בוחר לבחור בפלורה ובנדב. נדב סילברט, מספר 2 ברשימה, הוכיח לאורך השנים כי המאבק הסביבתי ושמירת המרחב וקידום פיתוח בר קיימא נמצא בראש סדר מעייניו, ולכן אני מאמין בהם. אני בוחרת בפלורה שושן ובמחנה הממלכתי. אני סומכת על פלורה מאוד, וגם על נדב ועליזה מאוד, שהם ידעו לאזן בחוכמה בין כל הקהילות האלה. שכולנו נזכור שאנחנו כאן ביחד ביישוב הזה, ואוהבים אותו ורוצים לשמור עליו כמו שהוא. אני בוחרת להצביע לפלורה ולמחנה הממלכתי, שהילדים שלי יקבלו כאן חינוך שווה ואיכותי. פלורה באה מהעולם של החינוך, היא מבינה בזה, זה חשוב לה. ואני מאמינה שזה בדיוק מה שפלורה תביא לך. מתוך ההיכרות שלי עם מצפה רמון, פלורה יש לה גם ניסיון קודם בהובלה של היישוב, וגם מחוברת לכל הקהילות פה במצפה רמון, ולכן היא תעשה טוב ליישוב. אני אצביע למחנה הממלכתי, לפלורה, לנדב ולעליזה. חשוב להצביע עבורם למען כולנו. בשנים האחרונות אני ממש מפחדת. היו פה גילויי אלימות ממש קשים כלפי קהלים שלא נראים בצורה נוחה לקבוצה מסוימת. ופשוט די, זה מזעזע ומספיק עם זה. מצפה רמון הוקם כיישוב שחיו בו חילונים לצד מסורתיים, זה התקיים ביחד. אני ממש רוצה לחזור לשם, ולכן אני מצביעה לפלורה שושן ולמחנה הממלכתי.